היטלר התעסק הרבה בכשפים, בכשפים, עם מגידי עתידות וכל מיני צורות, אם אתם יודעים, של מיסטיקה. לזה קוראים מגיה שחורה. יש דבר שנקרא מגיה שחורה, אלה כוחות טומאה מאוד מאוד חריפים, מאוד מאוד חזקים. הוא התעסק עם הדברים האלה. ראושין כותב, אני אקריא לכם, יום אחד בשעה שנדמה כי רוח של גילוי לב נחה על היטלר, פנתה אליו אישה נבונה מחוג מכריו, בלשון הזרה, מנהיג שלי, אלא תיתן ידך למגיה השחורה, עוד היום פתוחות השתיים לפניך, הלבנה והשחורה, אבל אם תבחר פעם אחת במגיה השחורה, היא לא תסיר לעולם את ידה מעל גורלך. אלא תבחר בניצחונות המהירים והקלים. לפניך פתוח השלטון על מלכות הרוחות הטהורים. אלא תיתן ליצורים הכפותים לאדמה להסיר אותך מדרכך הנכונה. הם יגזלו את כוח היצירה ממך. ישימו אותו לאל. אותה אישה נבונה הביא על פי דרכה את הדברים שהרגיש כל איש שבא במגע עם היטלר. היטלר הסגיר עצמו בידי כוחות אשר סחפו אותו עמם. כוחות של אלימות, אפלה הרסדית, ועודו סבור כי חופש הבחירה בידו, כבר כפות היה מכבר לשלטונו של כישוף. שאפשר לתארו בפועל ממש, ולא כדרך משל כמגיה סטנית. במקום שנזכה לראות אדם העולה ונעשה בהיר וחופשי יותר, ראינו יצור שרוח תזזית נכנסה בו, והיא משתלטת עליו יותר ויותר. משועבד יותר, נטול אונים יותר, נופל כשלל לכוחות חשוכים המשתלטים עליו ואינם מרפים ממנו עוד. האמנם הייתה הברירה בידו של היטלר ללכת בדרך אחרת? רבים מאיתנו שהכירו האמינו בכך. רבים קיוו עוד לתמורה, אף בשעה שהדבר הזה כבר היה מוכר. ציטטתי לכם קטע שלם מדבריו של ראושין. שהכיר אותו, שחי אותו.